למי אתה מתקשר? מישהו מחבר הכנסת. איך קוראים לו? זאב משהו. זאב אלקין. כן, זאב אלקין. כן, טוב שתמו את הפה. תשים בספיקר. שלום. הגעתי לזאב אלקין? אתה חבר כנסת, נכון? אוקיי, מדבר מה? מי? תגיד, זה קדיק קצר. זה קצר, זה ממש דבר קטן. אני תלמיד תיכון מעמל בתל השומר. אני בתחרות שנקראת עמל בשבילי ישראל, ואחת המשימות שאנחנו עושים בתחרות בשביל לנצח זה שחבר כנסת ייתן לנו את ברכתו. אז התקשרנו אליך אם אתה מוכן לתת את ברכתו. אתה יכול להגיד בהצלחה? אתה יכול להגיד לפחות בהצלחה? בהצלחה אני יכול להגיד לך, אני חושב שזה ניצול לא מושכל, גם של הזמן שלכם וגם של הכנסת. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה.